הרב מנדלסון, הרב זיק הזמין אותך לנוד. תגיד לו שכבר הבאתי נוד בעצמי. זאת פעם ראשונה שרב מתחמק, כשאני מבין נוד. סליחה שאני לא מתעלף מכל נוד. למה לעשות עניין? בסך הכל, נוד קטן. כן, הבעיה ברבנים כמוך שהם באים, נותנים נוד ובורחים. אני לא אחד שמפזר נוד בכל שולחן. כשאני מבין נוד, זה מכל אלף. טוב, שמענו עליך. אני זז, אתה מוזמן להישאר וליהנות מהנוד שלי. רגע, רב מנדלסון, מה קרה?